אנחנו בענייני עברית היום. הרצון והיכולת נפגשים בתרנגולת, נפגשים בתרנגולת וביצה. איך לשפוך את הצהוב מבלי לגעת בלבן, מבלי לשבור את הקליפה צריך היצה. הקליפה נראית אחרת מבפנים, היא מסנברת מבפנים, היא מאיימת בלי מוצא. הדימוי של הנוצה שבעולם התרנגולת מתהווה תמיד ממה קודם למה. אה? מי שעומד מאחוריי או מצדדיי או מלפניי או מעליי הוא העומד, או בצפון, או בעתיד, או בעבר, או בהווה, הוא העומד. או מי שעומד מאחוריי, או מצדדיי, או מלפניי, או מעליי, הוא העומד. או בצפון, או בעתיד, או בעבר, או בהווה, הוא העומד. פנפם, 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 פנפם. המקור והקרבולת נפרדים ללא יכולת, נפגשים ללא שיבולת של ביטוי. את תמיד עשית לי עין שרציתי מקושקשת, ובבלנתי את החימון על השינוי. תיאטרון זה בעבוע בעולם התעתוע, כשבכלי רותחים המים הכבדים. השריקה של הרותח, הציות של הבורח, לא יכול היה לפגוע בלי מילים. מי שעומד מאחוריי ומצדדיי ומלפניי ומעליי הוא העומד, או בצפון, או בעתיד, או בעבר, או בהווה, הוא העומד. או מי שעומד מאחוריי, ומצדדיי, ומלפניי, ומעליי, הוא העומד. או בצפון, או בעתיד, או בעתיד, הוא העומד. אני רוצה להזמין לבמה את יוסי אלפילן, שייתן לנו וגם יזמין את כל החברה ל... Da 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 ya da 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 hoppa da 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 hoppa da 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 da. זהו, תראה איזה קהל יפה סידרתי לך, מיוחד לסוכות. כל פסטיבל יש לך קהל נחמד. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים, המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. דורי בן זאב. תודה רבה. ואלונה טוראל. איי איי איי. ואנחנו היום, גבירותיי ורבותיי, בעברית שפה חבלז. מה זה הדבר הזה שקורה לשפה הזאת, השפה העברית, כשאתה לא מאמין שדברים קורים? היא משתנה מרגע לרגע, מיום ליום. אם הבן אדם הוא בן 10, הוא כבר מדבר עברית אחרת. אם הוא בן 18, הוא בכלל כבר זקן בעברית, הוא כבר מדבר עברית של פעם. ואנחנו אלה שכבר עברנו את ה-40, אז בכלל אנחנו נחשבים לדור עברית המדבר. והנה, כל דבר הוא הופך להיות דבר והיפוכו, כשאתה אומר חבל על הזמן. אני יודע שגדלתי על זה שאיך אתה מתנהג, פשוט חבל לך על הזמן. יש לך כזה פוטנציאל ואתה מבזבז אותו, אתה מאבד זמן, ביטול זמן תורה, כל הדברים האלה. היום זה בדיוק הפוך, חבל על הזמן אומר שהדבר הוא הכי כיפי. כשאמרנו פעם את המילים כמו, או, זה כזה, זה דבר כל כך נהדר, הוא בן זונה. כשאני אמרתי את זה פעם אחת בפני מישהו, אמר לי, איך אתה מדבר? אמרתי, לא, לא, סליחה, אני מתנצל, אבל זה פתאום עברית חדשה שנכנסה לי בראש, וזה דבר באמת שאני לא הייתי צריך להגיד. אבל הדברים הופכים להיות גם לראשי תיבות, במקום חבל על הזמן במובן הטוב של המילה, אנחנו אומרים כבר חבל על הזמן בראשי תיבות, ושאתה לא יודע בכלל אם אתה אומר משהו שמישהו מבין. אבל הנה ניסינו, וזה עובד. אנחנו התחלנו בהרגשה שאולי אם נגיד, עברית שפה חבלז, אף אחד לא יבין, ואז הם לא יבואו למופע. לא יבינו אם לא תגיד חבלז. אז עכשיו לא, אני מבין שאתם כבר מבינים שזה חבלז על הזמן בכלל לדבר על דברים כאלה. העברית פעם הייתה ערבית, כי הנה, כשאנחנו גדלנו כילדים, לא היו מילים כמו מטוס, היה טיירה. היה טיירה גם לאפיפון, ועוד לא המציאו את המילה אפיפון, כי מי קנה בכלל אפיפון? היינו עושים אפיפונים. אבל לא קראנו לזה אפיפונים, קראנו לזה טיירה. וזה בעברית, וכשהיינו נותנים לה מה שנקרא שוונג, אז היינו קוראים לזה חלק. וחלק בערבית זה תן כוח. ודיר בלק. וכל המילים האלה שאנחנו גדלנו איתם, והדור הזה שחי היום בארץ, שלא רואה
לצערנו ערבים בשום צורה. פעם ראינו ערבים כעוזרים או כבנאים או כגננים. היום הילדים גדלים בלי לראות כמעט ערבי עד גיל מאוחר. אז הם פשוט מסתכלים עליך כשאתה מדבר מילה בערבית, בכלל כאילו אתה באת מאיזה עולם אחר. אבל להזכיר לכם שבמקום הזה שנקרא רחוב בן יהודה, פעם קראו לזה בן יהודה שטראסה, וכאחד שהוא בעצם יקה לשם כבוד, ואני אומר לכם את זה ברצינות, יש לי תעודה גדולה מאוד מרובן מרחב, יושב ראש ארגון היקים, שאומר יוסי אלפי יקה לשם כבוד, ואני גאה בתעודה הזאת כי היא יושבת אצלי במשרד. כשכל אחד נכנס למשרד אני יודע שהוא מסתכל עליי ואחר כך מסתכל על התעודה, מסתכל עליי, מסתכל על התעודה ואומר זה לא יכול להיות. אני אומר זהו, זה קיים. אז שתדעו שרוב המילים שאנחנו השתמשנו אי פעם במוסכים למשל היו מילים של השפה היקית הגרמנית. כתבתי להם מקמה בעניין הזה בזמנו, אחזור זה אכן כן על פי המילון בן יהודה שטראסה, בו עובדה רודפת עובדה ואין בו סיפור או מייסה, אז דריימול הוך היפ היפ הורה, כולנו מסתדרים פה בשורה, להריע לאחים שממרכז אירופה באו צוריק, ובמילון עברי יקי מצאו דרך להבריק את הלשון שהייתה חלק מהטכנולוגיה הישראלית, שנשמעה כל כך טוב בעברית לא עברית. הבורג הוא גווינט, והשיוף הוא שלייף, והצפצוף הוא פאפן, והנסיעה היא דרייף. ואנשים ידעו ששנל זה מהר ולנגזם זה לאט, ואם דיברו עם יקי הבינו שבסוף הוא קלט, ואמר גם מילים בעברית שנשמעו ממש כמו יקית, כמו שווי שווי, ויאללה פורשוין ידרקית, ושם את הווינקר והפעל את הווישר והרגשת גזונט, והיית אייזן בטון ונסעת לנגזם ולא בשוונג, ובשיפוץ חיפשת צינור שני צול ודיבל וחלון דרייקיפ כחול, ואם לא הכניסו לך את האלמנט יצאת בזול, כי יש גם שליחט ושפחטל ושפריץ והכל יחד עם החשמל והארדונג והשטקר, והאינסטלטור מכניס את השייבה ומרבה בשקר, ואם קיבלת צינור שני צול אז כפות אין לך זכר, והשיבר לא בשטנץ, והשפיץ עשה לך נקר, והשלפר והשלומפר נכנסים בבית הקפה ואוכלים שטרודל כמו אזיאטים מלוא הפה, ועושים קפה קלאץ' שהיא רכילות של בית קפה, וקרמשנית ובווריה של קונדיטור אייזיק האופה, וכולם מדברים גרמנית אסלית ומתנהגים יפה. אתה משתגע מהסיפור הזה, כי אתה אומר לעצמך, הרי החיים בארץ נולדו הרבה לפני השפה העברית. תראו, אני בא ממעברה שבה היה מקום שקראו לו בית שימוש. לפני זה, בשפה העברית קראו לזה בית הכבוד. כשהיה פעם כבוד, קראו לזה בית הכבוד. וגם בערבית קוראים לזה אדב. אדב זה תרבות. המקום שבו צריכים לעשות את מה שצריכים לעשות, קוראים לו תרבות. אבל במעברה זה היה חור כזה גדול באדמה, ושני קרשים, וצריפון קטן שהיה עומד מכזה, מפח שעושה רעש, אז מה, קראו לזה בית הכבוד? לא, קראו לזה בית שימוש. יותר מאוחר המציאו את האסלה, אבל לא המציאו את השם שלה. קראו לזה, במקום אסלה, קראו לזה הכיסא של בית השימוש. זאת אומרת שעד שהמציאו את המילה. ואחר כך כבר קראו לזה בית כיסא, כי יש כיסא. עכשיו, יותר מאוחר קראו לזה נוחיות. ולמה? כי סוף סוף המים היו בתוך הבית ולא מחוץ לבית, והבית כיסא נכנס לתוך הבית ולא בחצר עם שביל כזה שהולכים בלילה אוי ואבוי, ואז זה בעצם נוח. אבל יש לה בעיות לשפה העברית. אין מילה רבים לנוחיות. מה תגיד, נוחיותיים? נוחיותיים. אז קוראים לזה היום שירותים. זהו. אז אנחנו עברנו מכל הכבוד הזה בסופו של דבר לחיות עם של שירותים. אז אנחנו נעשה לכם היום שירות יוצא מן הכלל. נביא לכם את האנשים שיביאו לכם את השפה העברית על כל מכמניה ורזיה. תאמינו לי, חבלז. חבל על הזמן. גבירותיי ורבותיי, אני מזמין לבמה את שרי צרי. שעומד מאחוריי ומצדדיי ומלפניי ומעליי ועומד, זו שרית היבנה, זו שרית היקרה, היא עומד. ואני מזמין את אסף אשטר. מי שמגיע זה אסף אשטר, מגיע לבמה עכשיו.
עם השטר, עם השטר, עם השטר ועם השטר. שים את זה על השולחן שנראה את זה, אסור לשים כובע על ה... שים את זה על השולחן. יפה. ונזמין לבמה את מחייך השפה העברית, יעקב פרוינד. הוי, הנה יגלה והנה יגלה, הוי, חג שמח. הנה יגלה פרוינד, יגלה, נננה אוריה. הוא פחד שאני לא אגיד את החף סופית בצורה הנשמעת לאוזן, אז הנה, שמתי לו את זה בצורה כזאת שהוא לא יכול להגיד שזה לא נשמע. אני דנתי אותך לכף זכות, את הכף אתה התגשת. ואני אזמין לבמה את רוביק רוזנטל. הנה, אחי היקי. זה רוביק, קבלו את רוביק, אני ורוביק. אוי. אין עלייך אחי. וגבירותיי ורבותיי, אני אזמין את יורם טהרלב. יורם זה יורם ויורם טהרלב, והנה הוא נכנס אל הבמה, מחייך השפה, יהיה השירים זה יורם לבמה. היי, מה הכנת להתחלת הערב, איזשהו חידוד כזה או אחר על מצבנו הנפשי? תראה, בוא נתחיל בכלל. סיסמת הערב, העברית היא שפה קשה ומפרכת. עובדה ששווה אחרי תנועה קטנה נח. אני חושב שזה פשוט בכל מילה. עכשיו אף אחד לא ישכח את זה. התזה שלי, אגב זה נכון, זה הכלל. התזה שלי שבכל מילה עברית יש משהו. ואני אגן עליה, אני פיתחתי חיישנים לעניין הזה, ואני חיישנים עם זה. אסף, תסביר, תגדיר. לא, אני מתכוון באמת. דוגמה קטנה, חיפשו בגלי צהל. רגע, אסף, אתה תעשה את זה בפנטומימה כדי שיבין אותו. כן, שפת הסימני. חיפשו בגלי צהל, חיפשו, יש שם תוכנית שמחפשים כל מיני הגדרות לחלוק הזה, כיסוי להצנעת הנקה. חיפשו שם לזה. ואני מיד שלפתי, הסתר עופרים. מה יותר טבעי מזה? לא, אבל אתה יודע מה? פה על הבמה הזאת, כעת חיה, לפני כמה דקות, לפני לא הרבה, דיברו עליך שאתה אמרת על ראש הממשלה... לא, זה משפט קלאסי, כי הוא מדגים בדיוק שבכל מילה יש משהו. ביבי התאהב באשתו השלישית מהשנייה הראשונה. משפט תמים מאוד. אגב, העיתונות אינה לאה מרחל על שרה. והעיתונות, אתה מה, אני נזכיר, אם כבר מדברים על עיתונות, שזה דן נותן טיפ ככה לסיום הקטע הקטן שלי. העיתונות, כן? לנקות חלונות. גם חלונות אקספי, גם חלונות... נקות חלונות, נייר עיתונים. נכון? העיתונים מוציאים את כל הלכלוך החוצה. אני מבקש ש... שרית, מה יש לך להגיד על העניין הזה באופן צבעוני? לעזוב צבעוני, אני רוצה רגע לחלוק עם הקהל שאני אתמול חגגתי 50. וואי, וואי, וואי. וואי, זה... וחמש! האימש... וחמש! אני רוצה להגיד לך משהו. הפאוזה שכל אישה חולמת עליה. אני לא אדבר איתך, כי חשבו שאת פדופיל. מחמאה הכי גדולה שאפשר לקבל. לא, 5-5, את נראית 5-5. תודה רבה. לא רק שאת נראית 5-5, האמא שלי הייתה אומרת בעברית שיחה, וואלה, לא רואים עלייך. נראית טוב לגילה. זה האלבון שאף אישה לא מוכנה לספוג. אני רוצה כמה מילים על עצמי. אני בת תערובת. אבא שלי נולד ברומניה, אמא שלי נולדה בסוריה וגדלה בלבנון, סבתא שלי הגיעה מטורקיה, והאמת היא ששקלתי לערוך מסע חיפוש שורשים, רק שאני לא יודעת מאיזו זוועה להתחיל קודם. לגבי כל הברדק שקורה עכשיו בסוריה, עם כל הכבוד לעדה ולאמא ולמשפחה, אני החלטתי לא לנקוט עמדה, אני לא מערבבת בשאר עם חלב. יש לי את הגבולות שלי. בשני הספרים שכתבתי, נתתי ככה... הקדשתי חלק נכבד לעדות ומוצאים בישראל, ומצאתי שלכל עדה וגלות שהגיעה לארץ יש משהו שהוא ייחודי רק לה, ששמה הטוב יצא בזכותו. אז בוא ככה להתחלה נעשה איזה שיתוף פעולה עם הקהל בקטנה, לראות גם עד כמה אתם ישראלים. מה הכי נחשב בישראל?
בישראל הכי נחשב זה כשהפיטה עיראקית, הקפה טורקי, הגבינה בולגרית, הפיסטוק חלבי, יפה, הנקניק רומני, לא סלמי, זה לא המשחק הזה. הנקניק רומני, הגלידה האמריקאית, הצעד התימני וארוחת הבוקר קונטיננטלית. הקבב והכבוד מזרחיים, הזיתים גם סורים וגם דפוקים. השניצל וינאי, הגבעה הצרפתית, השיק פריזאי והמושבה גרמנית. הטוסיק ברזילאי, המאהב לטיני, הסנדוויץ' טוניזאי, התפוז גם סיני. המטפלת פיליפינית, הכיפה בוכרית, ההתנהגות ברברית, אבל הפצצה איראנית. הנחמן מאומן, החושך מצרים, המילים מהמקורות, הלחן עממי, ביידיש זה נשמע יותר טוב, אבל החוצפה ישראלית. ישראלית. תודה. יפה. Mein Herr Rubik, was willst du sprechen? אני אתחבר לקודמיי, בעיקר לקודמתי, ואני אדבר על זה שאנחנו עם שיש לו רק שפה אחת, שפה עברית, אין בלתה, לא נכון. יש לנו כל כך הרבה שפות, וכל יהודי בא עם השפה שלו, בא עם שתי שפות לפעמים, והשפות שאנחנו הבאנו הפכו להיות חלק עברית היומיומית, אבל איך הם הפכו? באמצעות הסלנג. אז יש שלוש שפות שאנחנו מכירים. תדעו לכם שיש בערך 30 שפות יהודיות שדיברו אותן בגולה, הן היו השפות של האימהות, אבל על שלוש שפות מאוד התפרסמו. בעצם שתיים, האימא הגדולה זה היידיש. היידיש האשכנזית. אבל את היידיש המציאו שתדע, ואני לא רוצה לתקן מומחים, הומצאה דווקא בבגדד. שתדע. אין ספק בזה. אני לא אתווכח עם המומחים. השפה העברית נכנסה לתוך הלשון המקומית, וכל, למשל, המילה אבדלק. אבדלק זה עברית, איבדלך. אבל כדי שלא יחשבו שזו עברית, אמרו אבדלק, זה נשמע כמו ערבית. איבדלך זה יהיה כפרתך. וכל המילים ש... או ישלח משכנו. ישלח משכנו, ישלח משכנו. או שליחו מנטילה. שליחו מנטילה זה השליח אותו בנטילה. זאת אומרת, זה לא שווה שום דבר, מאפסיים, לא שווה, לא שווה כלום. יש הרבה, אני עוד... אני טוב, שמענו, תודה, שמענו הרבה מאוד מילים ביידיש עכשיו. לא ש... אבל... וזה היה כתוב באותיות עבריות, שלא תגידו, כמו יוסי, ביידיש. יוסי, היידיש שלך נשמעת יותר טוב מיידיש. קפה ביידיש, אתה יודע איך אבל... הוא קפה ביידיש? איך? נישטה. אז זהו, אז אני מקווה שעכשיו אני אצליח להתפורט מדבריכם. עכשיו עשינו לך אונטרה, כנס. ועכשיו, מה שמעניין עם היידיש, שהיא קצת נעלמה מהנוף, למרות שאנחנו אומרים, משתמשים בביטויים מתורגמים, כמו מה נשמע ועוד מאות רבות כאלה, אבל יש הרבה מילים שנשארו, ורוב המילים שנשארו זה מילים של תכונות. למה? כי תכונה, שאתה אומר אותה ביידיש, זה מצד אחד מרושע, כמו שצריך, אבל אפשר לחיות עם זה. זה לא תוקע לך סכין בבטן. אז איך אתה אומר על בן אדם שמתבכיין? הוא אומר עליו שהוא קוטר. מה זה קוטר? קוטר זה חתול זכר, שהוא מתבכיין כשהוא מתייחם, ועליו אומרים, ארטרנט ונבנט, ונבנט, למי שיודע יידיש, דופק ובוכה. זה מתאים לטלוויזיה? על הגבול. אנחנו מכירים את זה מהצבא, יורים ובוכים. יורים ובוכים? טוב, בצבא, מה לעשות, הם רחוקים מה... מילה הכי חשובה, בישראל בת ימינו היא מיידיש, פרייר. אנחנו לא פריירים. זה הפך להיות ביטוי של גאווה יהודית, וכשרוצים להתעצבן על משהו, אז אומרים שמה, שמום. הרבה מילים, שמום, שמנדריק, שמגגל. מיקרופון, מיקרופון, מיקרופון. שמונצץ וכדומה. זאת אומרת, כן, זאת אומרת שהיידיש נמצאת כמעט בכל מקום. אני מאוד אוהב את ה... יש שלושה טיפוסים שאני מאוד אוהב. הצילייגר, הציפלויגנר והציקרוכנר. עכשיו, זה שלושה... רק ביידיש יש, ורק כשאתה יודע, אתה מרגיש מהמילים את ה... איך הם נראים. עכשיו, אומרים שהיידיש מאוד אוהבת נשים, כאילו, מפני שזה המאמלו של, נכון? אז מה אומרים על נשים ביידיש?
הווייברס האלה, אתם זוכרים את ליברמן, את איבט ליברמן, היידנה, הקלפת, מה אמר עזר ויצמן על אליס, המיידלה בזלזול כזה, היינטה, היחנה וכדומה. עכשיו, אבל יש לנו גם, לא נקפח את הלדינו, בלדינו יש לחברה לכל הבנות הנחמדות האלה, וזה הצ'פצ'ולה. הצ'פצ'ולה היא נהדרת, דמות נהדרת, כן, והחותנת המרשעת שלה היא פוסטמה, זה מילה פוסטמה בלדינו, זה פצע מגעיל במיוחד. לאלה הצטרפו מאוחר יותר המרוקאים שהגיעו בהמוניהם, ולאט לאט גם המילים שלהם נכנסות לשפה, ואני אזכיר שלוש מהן שאי אפשר היום בלעדיהם. הראשון זה כפרה. עכשיו, כפרה נכנס למשולש שבו אנחנו מבטאים את אהבתנו לכל חי, אהבה ברבון מוגבל, כפרה נשמה מאמי, שזה תמצית האהבה הישראלית. השנייה היא החנון. עכשיו, זה לא הילד המכונן בכיתה. חנונה במרוקאית נזלת. עד מה זה קשור? זה קשור לזה שהילד הזה שהולך עם נזלת, הוא כולם צוחקים עליו. זה פשוט מאוד, ואיך אני יודע? כי יש את זה גם ביידיש. סמרקאץ' עם הסמרק, יש את זה בלדינו, המוקוסו עם המוקוס, ויש את זה בעברית, זהב חותם, וגם בלדינו. ויש, ולסיום, הפרחה, שיש כל מיני תיאוריות מאיפה זה הגיע, זה גם פרגית, זה גם שם פרטי, לא משנה, פרחה זה פרחה. ועכשיו העליתי בדעתי את הסיטואציה הבאה, שיש דייט משולש. הצ'פצ'ולה, הפרחה, והחברה שלהם מיידיש, הצצקה, יוצאים לדייט משולש עם הצילייגר, הציקרוכנר והציפלויגנר. עכשיו, מה יוצא מזה אחרי 18 שנה? פלוס 9 חודשים, חייל דמיקולו. מה זה דמיקולו? מן התחת שלי. שוב שברתי את הטלוויזיה. על כל פנים, מה היינו עושים בלי השפות האלה? היה לנו משעמם ועצוב בחיים. מזל שהמציא אותם, וחבר'ה, לשמור עליהם טוב. הגענו משם, לא לשכוח מאיפה באנו. רובי קרוזנטל. נזלת, אני יכול משהו על הנזלת, פשוט הוא הזכיר לי, לצערי אני סובל עכשיו מנזלת והוא ככה הזכיר לי את זה. הערב ניסיתי את התרופה החדשה שפיתחתי נגד נזלת, וזה עובד. התרופה החדשה, לשהות בין אנשים חכמים, כמו כאן, אינטליגנטים, בין אנשים חכמים אין אף סתום. עובד. כשהם יגיעו הביתה הם יבינו את הבדיחה. האמת היא שבמקור מושך באף הוא דימוי אדיר, מושך באף. אסף, מה יש לך להגיד על העניין? תראה, אני כתימני צפוף פיגמנטים, צבענים אגב בעברית, לא הבנתי דבר וחצי דבר ממה שרובי, אבל למדתי, השכלתי. וזה נפלא. ואם יורשה לי, אני הרבה פעמים אוהב להנגיש את השפה, הנה מילה יפה, להנגיש, גם לילדים במופע המסע בעקבות המילים הקסומות, כי אני חושב ששפה היא תרבות, ועם כל הכבוד לסלנג או לכל השפות האחרות, אנחנו חייבים לדעת שהעברית היא העברית שלנו, ואנחנו אוהבים אותה, ומצאתי איזושהי דרך, אני חושב, איך להנגיש את השפה לילדים. ברשותך, אם אני יכול לתת... דולק, הנה, ברשותכם מחבוש את כובעו של אספון, ועכשיו, רק לפני באמת שנתחיל, הייתי רוצה קודם כל מחיאות כפיים ליוסי אלפי, באמת. על כל כבר 23 שנים באמת, העניין הזה, ואני שמח שכולכם פה בערב הזה, מעניין אותי מה אתם חושבים על הערב הזה. לו הייתי שואל אתכם, ודאי הייתם אומרים שהערב הזה הוא נחמד ונהדר, לו הייתי שואל את כל היושבים פה, ודאי היו אומרים שהערב הזה הוא יפה, אבל הייתי דווקא רוצה לשאול מישהו, אני הכרתי כאן ידיד טוב שכבר התיידדנו מאחורי הקלעים, פועל הבמה איציק, באמת בחור חביב שעובד פה, אני רוצה לדעת מה הוא חושב על כל הערב הזה של העברית. איציק! איציק!
נוספון. או, שלום, שלום, איציק. תגיד לי, בכמה מילים, מה אתה חושב קורה פה? מה אתה אומר על הערב הזה של עברית שפה חבלז של פסטיבל מספרי סיפורים? מה זה? פשוט אני אומר שהערב הזה הוא... אין דברים כאלה. מה זאת אומרת אין דברים כאלה? אבל יש דבר כזה, זה קורה, לא? כן, כן, התכוונתי ש... חבל על הזמן. מה, אנחנו כזה גרועים, מבזבזים את הזמן של כולם? לא, מה פתאום? היה פיצוץ. היה פיצוץ, אימאלה, כולם בסדר? לא, אתם בסדר, הבטחה? מה? אספון, תירגע, לא, לא פיצוץ כזה. היה... היה סבבה. סבבה? מה? סבא שלי הגיע אלכן לערב? לא, מה פתאום? היה אחלה. היה חומוס. תגיד, אספון, אתה לא מבין עברית? אני לא מבין עברית, איציק, אתה לא מדבר עברית. מה? אתה מדבר בסלנג, הנה, גם רוביק יסכים איתי. זה חלק מהשפה. לפעמים זה אחלה לומר סבבה. לפעמים זה סבבה לומר אחלה. אבל אתה צריך לזכור שעל כל מילה בסלנג או בלועזית, יש מילה בעברית יפה. באמת? בוודאי. רגע, רגע, רגע. ואם אני רוצה להגיד שהערב הזה הוא פשוט חרטה. אז אתה אומר שטויות, הבלים, יסלח לנו יוסי. רגע, רגע. ואם אני רוצה להגיד שהערב הזה הוא פשוט מדליק. אז אתה יכול לומר מלהיב. אז לכל מילה בסלנג או לועזית יש גם מילה בעברית יפה? כמובן. אז יש לי רעיון. כן. יש לי כמה מילים בסלנג שהייתי רוצה לומר, אז תוכל לעזור לי ו... אז אתה תאמר מילים בסלנג או בלועזית, אני אנסה לתרגם אותם לעברית יפה. בואו ננסה. אז אני אנסה. יש לך מילים? כן. אני אנסה לתרגם, בבקשה. אתה ממש תותח. כן, יש לי כישרון. אני שולח SMS. אני רוצה מסרון. פספסתי, איזה באסה. החמצת, אכזבה. אמא זה נדלקה עליי. אולי זאת אהבה. אתה ממש קורא. וגם אתה בדחן. אחי, אתה חופר. נכון, אני תרחן. אז תעשה לי לייק. אתן לך חיבה. יאללה, יאללה, חפלה. קדימה, מסיבה. יאללה, יאללה, חפלה, קדימה, מסיבה. אה, הבנתי. אני אומר סבבה. אתה אומר לי אחלה. את העולם ביחד נגלה. אבל אם רק נזכור על העברית לשמור, נאמר גם נהדר ומעולה. אני אומר סבבה. רק אל תגיד לי אחלה, פשוט תאמר לי יופי. משובח, ויש גם טוב מאוד, יפה נפלא ועוד, בעברית יפה, זה לא מסובך. זה באמת לא מסובך. הבנת את זה? הבנת או לא? כן. יש לך מילים נוספות? כן. בבקשה, בוא נשמע. אספון, סימן. איך מתאים לי סנדוויץ'? אתה רוצה קריך, אולי גם טוגנים. זה צ'יפס טעים פריך. נכון. העברית היא 10. עברית יפה מאוד. אני הולך אז יאללה ביי. שלום להתראות. אני הולך אז יאללה ביי. שלום להתראות. שלום, כן, הבנתי. אני אומר סבבה. אתה אומר לי אחלה. את העולם ביחד נגלה. אבל אם רק נזכור על העברית לשמור, נאמר גם נהדר ומעולה. אני אומר סבבה. רק אל תגיד לי אחלה, פשוט אומר לי יופי מצוין. ויש גם טוב מאוד. נכון. יפה נפלא ועוד. בעברית יפה ישר ולעניין. בעברית יפה ישר ולעניין. אז עכשיו, אחרי שלמדת לדבר, מה אתה חושב על הערב? אז הערב הזה הוא פשוט נהדר. תודה. נפלא. סוף סוף. מעולה. ואני אומר, הערב הזה הוא אחלה, סבבה, פשוט חבל לך על הזמן ממזמן. הבנתי. תודה רבה, אספון. תודה, תודה. ואותה ורבותיי, ליאור חכון. תודה רבה. תודה רבה לאסף אשתר וליאור חכון. יורם תהרלב. אתה שעתקת במשך זמן רב, הייתי אומר. אני כבר חי זמן רב, כן. רוב הזמן אני שותק. כל פעם שאומרים לי, אוי, אתה כל כך היית בזמן, שיהיו לך חיים ארוכים, זה כבר היה לי. מה עכשיו? מה אתה רוצה שאני אדבר? תן לנו מה שנקרא השפה העברית, אתה הרי כותב שירים. אני יכול לספר את הסיפור עם היידיש, כי כולם דיברו כאן על היידיש. אתה יודע מה, תרגיש חופשי.
כן, אתה רוצה לשאול אותי שאלה אחרת. איך אתה מתמודד עם השינויים האלה שקורים כל הזמן בעברית? שאלה רצינית עכשיו. אין תשובה רצינית. שאלות יכולות להיות רציניות, התשובות שלי הן אף פעם לא רציניות. אז תעשה מה בא לך. אז אני אספר להם על היידיש שאני גדלתי בתוכה. אתם ראיתי שאתם מבינים יידיש, נכון? אני אספר לכם סיפור שמופיע בספר שנקרא, ספר שלי כמובן, שנקרא מצא אישה מצא טוב, מצא בעין כמובן. אלה שהבינו שיגידו לאלה שלא הבינו. שבו אני מביא סיפורן של 9 נשים בתנך שלקחו את גורלן בידיהם ושינו את גורלו של העם היהודי. מתוכו אני אקרא סיפור שיש בו קטעים ביידיש, אבל גם מי שלא מבין לי שלא ידאג, אחרי כל קטע שאתם לא מבינים אני אסביר אותו בעברית. הסיפור מספר על הפגישה הראשונה, שמשון הגיבור מביא את דלילה לעשות לה היכרות עם ההורים שלו. ויהי בחצי הלילה בין צורעה ואשתאול, ושמשון נכנס הביתה עם אלמה יפה מכל, וסגר את הבריח משכנים ומשונאים, ומנוח ואשתו רואים. ויאמר אבא ואמא, הוריי היקרים, היום יום גדול ונפלא, רציתי להציג בפניכם, סוף כל סוף, את חברתי הקבועה דלילה. היא נערה מהשטחים, שחמקה לפה הלילה, ובשפת הפלישתינאים היא נקראת דלילה. נכון, היא לא יהודיה, ודאי לא קל לכם לשמוע, אך הזיווג הזה לבטח נגזר עלינו מגבוה. ואני אהבתיה. אני יודע זאת פתאום, אהבתיה. פתאום עכשיו, פתאום היום. ואימו, שראתה את האושר בעיניו, נגשה ונשקה אותו על שתי לחייו. שים שנבני מחמל עיני, כמה חיכיתי לרגע הזה. האושר עושה לי דפיקות בחזה, כשאני רואה אותך בחורה כל כך יפה, שזופה ויחפה, אני אומרת לעצמי בהרבה גאווה, אכן ארץ בהתגשם, כל אשר איש קיווה. תן לי רגע מסביר זאת לאביך הרב מנוח, ששמיעתו לאחרונה לא מגיעה מהאוזן אל המוח. רב מנוח, זה סטודי מיידלה? זה איזניש פונונזרה. דו עוסט גבולת הזון, השלייגר, הפייטר, ענה יריד, חזק מכל חזק, ובו סוגי קריגן, הפרוסן קוזק. דו עליין עושים גגמן דם ארשן שוונג, ונבוסיס ארויס גיקום פונדני אידיאולוגיה, השוורצה שיקסה ונגרובר יונג. ובעברית, רב מנוח, אתה רואה את הבחורה הזאת, היא לא משלנו. אתה רצית לגדל פה יהודי חדש, סברה, גיבור וחזק, אז במקום תלמיד חכם, צמח לנו קוזק. אתה בעצמך עודדת אותו, לרוץ יחף על הג'בלאות, כמו איזה בדואי מעדן, אז עכשיו תכיר את הקלה, הבת של בן לאדן. ושמשון לא הבין מה אמו מדברת, אך שאיר כשבחים היא אינה מפזרת. והתכופף אל אביו להמתיק את רוע הגלולה, והלחש באוזניו את מעלותיה של העלמה הבתולה. אבא, כמו גבר אל גבר, אגלה לך סוד מחדר המיטה. אנחנו עושים אהבה שעין עוד לא ראתה. כל בוקר היא קמה ושרה לי כך, אתה תותח, אין עליך, מתה עליך, אתה הגדול מכולם. אז שמשון פנה אל אמו בלרתון רכה ומפייסת ואמר לה, אמא, אמא, את גידלת אותי, את הנקת אותי, את הבאת אותי, את. למה דואגת ולא ישנה? איך זה שאם לא סומכת על בנה? אבל אומר לך, אמא, בגילוי לב, גם הוריה של גלילה קיבלו זאת בכאב. אך הם הבינו את גדולת המומנט שאולי יביא שלום אל האוריינט. ואמו, שפניה איבדו את הפיגמנט, לחשה רק מהשתת אלה ברנט, רזגגנגן זו יראל טרין חניונס, ונגגסן זה רש לחמונס, אביסל חובזה מתקוסקוס, מדירי גנה כנחפן האולקוס, אפשר שונגחה בדיזנטריה, עודר טיפוס, מדבושקס, עונה לחלריה, בנים גידלתי ורוממתי, ונור אין זך זה קדן, טרנן, או בעברית, תחזיק אותי, האדמה זזה, הוא אכל טרפות אצל הוריה בעזה, עם ההיגיינה שלהם, מה אומר ומה אדברה, בטח עטף שם טיפוס או חולרה. בנים גידלתי ורוממתי, אך כשהם עוזבים את אמא, דבר אחד יש להם בראש, הווה נרימה. ושמשון מסביר להם, החופה תתקיים כמובן בשומרון, אני ודלילה הולכים להינשא, החופה תתקיים כמובן בשומרון, ביישוב אשר לי ולדלילה הוא מזכיר המון, ושמו בישראל חורון תחתון.
ויוולד לנו בן שיהיה חצי פלשתינאי וחצי עברי, הוא יירש את היופי של אמא ואת השכל של אבא. ואתם מתוקאי, תהיו סבתא וסבא. ועם הולך השאר הקוסטוגי הרט, השמעת, זה מתמחן הברית מילה עם מחנה בלטה. ובעברית אני מתעלפת, הם יעשו ברית מילה במחנה מרצפת. גנו גרעין לא זמיחופ, דן זום פמיר איזה לוחים קופ, הרגט ששפרינגם פונדח הרופ. ובעברית, די בדיבורים על החצדם כבר עולה לי, הבן שלך חור בראש הוא עושה לי, אני הולך לקפוץ ממגדלי עזריאלי. ועד היום השניים אינם מחותנים. בגלל התנגדות ההורים וסירוב הרבנים, אך הם חתמו ביניהם מן הסכם על תנאי, שעליו נשפחו כבר דמעות עד בלי די, ושמו בישראל הסכם וואי וואי. יום תאולי. חשבתי לדבר על עברית. אתם כל הזמן מדברים יידיש. הו, יש הרכב יוצא מן הכלל שנקרא מונטי פייתון באנגליה, שלקחו את השפה האנגלית והפכו אותה לשפה כל כך מורכבת בגלל ההומור שבה והשנינות שבה, ודרך הפיזיות שלהם הייתה להקה שהתפרסמה מאוד דרך הטלוויזיה, אחר כך בסרטים שלהם, ואז שהם היום כבר מבוגרים מאוד, הם פתחו יום אחד בסיבוב הופעות, בתוך 14 שניות נגמרו כל הכרטיסים לאצטדיון ענק. ואנחנו רוצים להקדיש את השיר הבא להרכב המופלא הזה, הוא נקרא החצי המלא של הכוס, כשישו שר את זה על הצלב. הו, בני אדם אומרים שהחיים קשים ואין להם אפרי הקט של כיף. אם רע לך חביבי, אז קח דוגמה, תביט בי, תלמד לצחוק, לשים פס, לצפצף. תמיד סתכל לחצי המלא של הכוס, טודו, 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 טודו. תמיד סתכל לחצי המלא של הכוס, טודו, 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 טודו. אם החיים בקנטים, בואו לא נהיה פנאטים, נרקוד את זה, נצחק וגם נשיר. כשאתה בזבל, תפתח חזק את הפה ותרים עם השירה שלך תקיר. תמיד סתכל לחצי המלא של הכוס, טודו, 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 טודו. תמיד סתכל לחצי המלא של הכוס, טודו, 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 טודו. כי החיים אבסורד, תבין את זה חמוד, עזוב אותך מלמה, איך ומה. תחליש את החולשות, תרביץ לחבר'ה שור, כי העולם כולו כולו במה. תמיד סתכל לחצי המלא של הכוס, בואו נשמע אתכם. תמיד סתכל לחצי המלא של הכוס, דודו, תודה, דודו. כי החיים הם שיט, תשמע לי אל תביט ואל תוציא על זה את הגרון. בידור זה חוק, מתים פה רק מצחוק, תמיד צוחק זה שצוחק אחרון. תמיד תסתכל על החצי המלא של הכוס, תמיד תסתכל על החצי המלא של הכוס. בואי תעליתי בעיתון, הרקתי להיות חצי כוס. תמיד תסתכל על החצי המלא, תמיד תסתכל על החצי המלא, תמיד תסתכל על החצי המלא של הכוס. אולי עוד חצי כוס ככה בשביל החבר'ה, זה חג בכל אופן. תמיד תסתכל על החצי המלא של הכוס, בואו ביחד. תמיד תסתכל על החצי המלא של הכוס, דודו, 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 דודו. תמיד תסתכל על החצי המלא, תמיד תסתכל על החצי המלא.